כשיהיה גדול אני רוצה לרוץ בפארק ירוק. כשיהיה גדולה אני רוצה מגרשי ספורט ליד הבית. אני רוצה גני ילדים במערכת חינוך מצוינת. החלום שלי זה להיות גיטריסט בלהקה. אני רוצה פארק עם מיליון שבילי אופניים. כשיהיה גדולה אני רוצה להקים משפחה בסביבה חמה וקהילתית. אני רוצה להיות מדענית, לראות הצגות מכל העולם, להיות יזם הייטק. כשיהיה גדולה אני רוצה לחיות במקום שבו כל החלומות יכולים להתגשם. אתם מוזמנים להגשים את כל החלומות שלכם באור יהודה המתחדשת, עם שכונות חדשות, פארקים עירוניים, מערכת חינוך מצוינת, מרכז הייטק ותעשייה חדש ואטרקטיבי, והכל במרכז, קרוב ללב, ממש ממש בקרוב.